מדינת ישראל היא לא רק מדינה, והיא אפילו לא רק חברה, היא משפחה. כל אחד ואחד מחיילינו הוא הבן של השכן או הבן שלנו. הוא בן דוד, קרוב, כן, או אח. משטר של דמוקרטיה פרלמנטרית, הפרדת הרשויות היא כורח שאין בלתו. אנחנו מחויבים בהפרדת הרשויות. אינני מסכים שהממשלה תחדור ותזלוג לסמכויות הכנסת.